טוב, בואו נתחיל בחלק 2. טוב, תקשיבו, זה רק הבסיס, ובאמת אני הולכת לעשות, את התחפושת, באמת, מי שכבר מנחש, אני כבר התחלתי לעשות משהו אחד, אבל אני אגיד לכם משפט אחת, האיכות של הטלפון שרואים את הכול, אני אומר לכם, מה לנחש, איפה לנחש, כאילו אהובות. קיטקט, אז בואו נתחיל. אני לוקחת עיפרון שחור, ועושה ממש ככה. טוב, האמת שכאילו התקדמתי קצת יותר מדי ימי. אני חושבת שאתם גם רואים לזהות, אז זה רק לי לכתוב לי בתגובות. אמא לי ואבא לי, טוב, ממש עוד לא סוף. טוב, עכשיו נעשה ככה נצנציר. אתם רואים איך עשיתי? ככה ממש עושים על הכל. ככה, וככה באמת, שכאן לא כל כך המון, אם עדיף שלא. אנחנו נעשה ככה, כאן, עם צבע אפילו יותר בהיר, ממש בהיר. טוב, חבר'ה, אם אני אגע לכם משהו, תקפו. אני אמצא רגע, משלה לי. טוב, אני אראה לכם את התוצאה, ותגיבו אם אהבתם. וזה התחפושת שיצא. תגיבו מה אתם חושבים. האמת שאני ממש התלהבתי, אבל די, המצלמה כאילו. המצלמה ממש ממש בורסת. תסתכלו, זה בסדר. אני ממש מצטרפת מהמצלמה. ממש. תקשיבו, אני רוצה שיתנו על זה אלפי עוקבים. אלפי זמן. בבקשה, אני רוצה להיות מפורסמת. אתם רוצים להיזכר סרטונים שווים הגרלות, דברים שמעלה להם שם. למרות שאני רוצה באמת לעשות הגרלה, ככל אני מפורסמת. סתם, טוב. תסתכלו את זה. כלב ים.